לכם, אחר צהריים טובים, מיד במשחקי הכיס, בדרך לזינוק במחירי השכירות, תקרת הפטור ממס למזכירים תעלה בחודש הבא, הסוחרים חוששים מהעלאת שכר הדירה במאות שקלים. הסוף לעוקץ המוניות בנתב"ג, רשות שדות התעופה מכריזה מלחמה על העוקץ של הנוסעים, איך זה הולך לעבוד ומה אומרים הנהגים. האם זו רק ההתחלה? אחרי ההצפות מאתמול, מדוע המדינה שוב לא נערכת לחורף? שונאים את מקום העבודה שלכם, אתם לא לבד. סקר חדש קובע שמחצית מהעובדים לא ימליצו לחברים לבוא לעבוד איתם, מיד הפרטים. ומה גרם לג'וסטין ביבר למכור את הזכויות על השירים שלו ביותר מ-200 מיליון דולר? מיד נהיה עם כל אלה, אבל קודם אנחנו רוצים לדבר קצת על פוליטיקה. ולאחל מזל טוב, כמעט חודש וחצי מאז שקיבל את המנדט, ראש הממשלה המיועד בנימין נתניהו הכריז אמש כמה דקות לפני שנגמר המנדט שלו שעלה בידו. עלה בידי להקים ממשלה שתדאג לכל אזרחי ישראל, ואני מתכוון כמובן להקים אותה בהקדם האפשרי. אבל בזמן שההסכמים הקואליציוניים עדיין מתגבשים ועוברים עדכונים אחרונים, על דבר אחד עדיין לא שמענו, יוקר המחיה. בעוד שבוע וחצי התייקרו החשמל, המים, הדלק, הארנונה. אפילו לא דיברנו על משבר הדיור ועל מחירי המזון שרק ממשיכים לעלות. חשמל, מים, דלק וארנונה. אלה מחוללי האינפלציה. אם אתה עוצר את הגלגל הזה, אתה עוצר אותו. אז כולם נעצרים, כל אחד מרשה לעצמו. זה אפס כסף לעשות את זה. ואני נדהמתי שהם לא עשו את זה. אומר נתניהו, זה אפס כסף לעשות את זה, לא בטוח, אבל זה יהיה המבחן האמיתי של הממשלה הזאת. להילחם בשביל כלל הציבור בישראל. אלה שהצביעו בעדה, גם אלה שהצביעו נגדה. אלה ואלה נאבקים מדי יום כדי לשרוד כלכלית בזמן שהמחירים כמעט בכל תחום רק עולים. בנוגע לחשמל למשל, הממשלה הנכנסת שפיזרה שלל הבטחות בתחום, יכולה לחתום על צו שיקטין את הזינוק ב1.5% מיידית. במהלך הקמפיינים כל המפלגות הבטיחו לשים בראש סדר היום שלהן את המאבק הזה. נקווה שהפעם זה לא ייגמר רק בסיסמאות. עדיין בפוליטיקה, ראש הממשלה המיועד נתניהו סיפק הצהרה יוצאת דופן. בראיון בארצות הברית סיפר נתניהו על ההחלטה שלו לקצץ את קצבאות הילדים בזמן כהונתו כשר אוצר. בואו נראה. In order to put the fat man, the public sector, on a diet, I had to cut back Israel's lavish welfare system, which encouraged people to live on the dole and not to go out and work. This was leading to demographic and economic collapse, okay? And the same thing was happening in other sectors, the ultra-Orthodox community and so on. They didn't work, they just had a lot of children, which the others, you know, the private sector had to pay for. And when you cut that, well, Jordan, I can tell you, you don't become very popular, okay? עקיבא וייס כתבנו, אחר צהריים טובים. שלום. דברים שרואים מכאן לא רואים משם, עוד מי שנכווה ברותחין לא מוכן להסתבך עם צוננים, משהו כזה? משהו כזה, אבל בוא ניתן לזה קצת רקע. נתניהו בקטע שהוא מתייחס, הוא מתייחס על 2003, הוא היה שר אוצר, ואז המרואיין מספר על הצעדים הלא פופולריים, ואז הוא שואל אותו איזה מה לא פופולרי, ואז הוא מספר לו על הקצבאות ילדים ועל כל הדברים האלה. אז דבר אחד, נכון לעכשיו בהסכם קואליציוני אין נושא של קצבאות ילדים. גם החרדים מבינים שמה שהיה ב-2003 וכל הקצבאות שהיו, זה לא משהו שאפשרי כרגע להחזיר אותם, לכן אין את הדרישה הזאת. אבל מהצד השני, אנחנו כן רואים שיש שלל הישגים שהמפלגות החרדיות בהחלט יכולות להתגאות בהם, הישגים שלא בטוח שנתניהו שר האוצר של 2003 היה חותם עליהם. נכון, ועל זה אומר לי אחד מחברי הכנסת החרדים היום. הוא אומר לי, אנחנו מעדיפים את נתניהו שמדבר באנגלית, ועושה בעברית. אין לנו בעיה עם זה שיספר סיפורים בתקשורת הכללית, וגם אמריקאית ובחול, שיספר על הקצבאות ילדים ועל הכל. אז בוא נדבר על ההישגים הפרקטיים. מה תכלס, לפי מה שאנחנו יודעים כרגע, המפלגות החרדיות השיגו? יש כמה נושאים בדת ומדינה, ויש נושאים כלכליים. כאן זה תוכנית כלכלית, אז בואי נדבר קצת על הכלכליים. יש את הנושא של קצבאות לאברכים שהולך לעלות משמעותית. יש את הנושא של דיור, עם דברים לחרדים. יש את הנושא של מוסדות הלימוד החרדים שהיו
לטענת החרדים מופלים וכאלה, הם הולכים לקבל הרבה יותר כספים. זה אמור להיות בהדרגה, זה אמור להיות לא בפעם אחת, אבל זה גם אמור לעלות. יש תקציב לתרבות חרדית, יש תקציב להקים מוסדות לנוער מתמודד או נושר חרדי. יש המון המון סעיפים, ואחד הדברים המדהימים זה שבהתחלה דובר שיש סכם קצר ודק, וכאן יש עשרות סעיפים שכל סעיף שם יכול לעלות מיליארדים. הם דאגו לקבל הכל כתוב ורשום. כל אחד מאיתנו אוהב לוודא שברור מה הוא הולך לקבל. כן, אבל עכשיו גם מה שכתוב בהסכם קואליציוני צריך ליישם, ועם נתניהו, עם היסטוריה של החרדים, אז לא הכל. יהיה להם הרבה עבודה עכשיו. עקיבא וייס כתבנו, אתה מוזמן להישאר איתי לעניין הבא, נראה לי שגם זה יעניין אותך. תודה בינתיים. זוכרים את האמירה התמוהה של שר השיכון המיועד שלא ידע שיש משבר דיור? הנה תשובה אפשרית אחת לאיך הנושא הזה חמק ממנו. את הדירה שברשותו גולדקנופ פשוט פיצל לחמש. תחילה לדיווח אמש של כתבתנו דנה ירקסי בחדשות הערב. שר השיכון המיועד ומי שעד לא מזמן אמר שהוא לא יודע שיש משבר דיור, כעת מתברר שיש דירה שרשומה על שמו בטאבו בגודל של 135 מטרים, שני מפלסים, עליית גג בשכונת הבוחרים בירושלים, שפוצלה ללא היתר, ללא פחות מחמש דירות, בניגוד לחוק. שם מתגוררות משפחות צעירות חרדיות. גולדקנופ טוען כי הוא העביר את הזכויות בדירה לחתנו, ולא יודע מה נעשה בדירה מאז שעבר משם לפרויקט יוקרתי במתחם שנלר. צריך להגיד, אלא שברשומי ארנונה מופיעה אשתו. אבל למה אנחנו צרי עין? מה בעצם כל כך מפריע לנו בזה שגולדקנופ פיצל את הדירה שלו? ננסה להבין. שלום לענבר וייס, מהנדסת העיר בית שמש. שלום ליאל. תגידי, ענבר, מה בעצם הבעיה? למה פיצול דירות כזה הוא לא חוקי? מה אכפת לנו שאנשים יפצלו דירות? קודם כל הוא לא חוקי טכנית, כי כל שינוי במספר יחידות דיור בבניין מצריך היתר בנייה פרוצדורלית. המשמעות, כשאנחנו משנים באופן לא מבוקר את מספר יחידות הדיור בבניין וכל בניין לעצמו ובשכונה, אז אנחנו, הרשות, לא יכולה לספק כמו שצריך את הצרכים לתושבים. כי פתאום חשבנו שיהיו כך וכך אנשים, ויהיו לנו יותר אנשים, אז צריך יותר גני ילדים, יותר בתי כנסת, יותר גינות ציבוריות. אנחנו בעצם לא יודעים מה קורה, אנחנו לא יכולים לנהל את העיר שלנו, וגם אנחנו מעמיסים על תשתיות, ביוב, מים, המערכות החשמליות, בלי לדעת בעצם מה קורה בשטח. אז נגיד, הרשות צריכה לדעת לכמה אנשים היא נותנת שירות, אבל בכל זאת, הפיצול הזה, הוא לא קורה בחלל ריק. הוא נוצר בגלל צורך, בגלל שיש מחסור בדירות בכלל בישראל, בטח ובטח בחברה החרדית. נכון, אנחנו נראה, אני תמיד אומרת, אנשים לא קמים בבוקר ומחליטים להיות עברייני בנייה, ועבירות בנייה מלמדות אותנו משהו. החברה החרדית, כמו שאנחנו יודעים, מחתנת ילדים בגילאים צעירים, יש הרבה ילדים, ולכן אחד אחרי השני הם מתחתנים, ויש ברמה התרבותית, מספקים לזוג הצעיר שעכשיו ניסה יחידה אחת לשנה, ואחר כך הם צריכים לדאוג לעצמם, והזוג הבא נכנס. וכשאנחנו מסתכלים על זה, עושים drill down לדבר הזה, לפיצול יחידות דיור במגזר החרדי, אנחנו מבינים שבעצם אין כאן באמת מאמסה על התשתיות, כמו שאנחנו רגילים לדבר על פיצול יחידות דיור, כי אין להם ילדים, ובדרך כלל גם אין להם רכבים. זה נכון שעדיין הפיצול צריך לעשות בצורה מבוקרת ובצורה חוקית, ואני בעד לעודד כל מיני, גם החוק דרך אגב, מדבר על כל מיני תיקוני חקיקה שאפשרו פיצולים, כי אנחנו מבינים את הצורך. ועדיין ראינו, את אומרת בעצמך, שיש כל מיני הזדמנויות שבהן המדינה אפילו מציעה את פיצול הדירות כאמצעי להגדלת צע הדירות. ראינו את זה אפילו בתוכנית הדירור האחרונה. אבל מתי אומרים זה לא מתאים? יש איזשהו מינימום שצריך להגיד עד כאן אי אפשר לפצל דירה לחמש דירות של 20 מטר או לשש יחידות של 15 מטרים? אלה תנאים שאנשים לא אמורים לחיות בהם? זה נכון. אז תראי, גם חוק בשנת 2017 יצא הוראת שעה של תיקון 117, פיצול יחידות דיור שאפשרו דווקא לבתים פרטיים ולצמודי קרקע לפצל את יחידות הדיור ולהוסיף. אבל החוק קבע מגבלות, מה הגודל תקני של יחידת דיור כזאת, כמה יחידות דיור כאלה יכולות
להיות. שוב אני אומרת, הציבור הרבה פעמים עושה עבירות בנייה ומציף את הצורך, אבל הוא לא מטפל בו בצורה נכונה, וכאן אנחנו, המחוקק והרשויות, צריכים לתת את המגבלות הנכונות, ולהגיד, כאן הבניין הזה יכול לשאת עוד 20%, כמו שאמרו בתקנות שבס כחלון, אפשר להוסיף עוד 20% עד 30% על מה שתוכנן בפועל, ולקבל עוד יחידות דיור, והכל עדיין יהיה בסדר. ולכן חשוב לעשות את זה בצורה מבוקרת ומתוכננת, כדי שהגבול יישמר ואנשים לא יסבלו, אנשים שגרים בבניינים האלה, השכנים של היחידות דיור המפוצלות האלה. צורה מתוכננת, צורה מסודרת, כמובן גם בצורה חוקית. ענבר וייס, מהנדסת העיר בית שמש. תודה רבה. תודה, להתראות. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה, הסוף לעוקץ המוניות בנתב"ג. רשות שדות התעופה מחריפה את המאבק בהפקעת המחירים. איך זה הולך לעבוד ומה אומרים הנהגים? אמסטרדם החדשה, בניו יורק נערכים לחג מולד עם מכירת קנאביס לכלל הציבור. ושונאים את מקום העבודה שלכם, אתם לא לבד. סקר חדש קובע שמחצית מהעובדים לא ימליצו לחברים לבוא לעבוד איתם. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אחר בתוכנית, סגימו כי אור שפיץ, רמי ורד, דנה ברגר, דני מזרחי וגם זוג צעיר עם 19 דירות. והייתי עכשיו אצל זוג, קנו כבר 19 דירות. וואו. תחשוב שאתה בא הביתה להורים, הוא אומר, תשמעו, אני צריך רוקח, ויש לי 19 דירות. הם היו מסתכלים עליי אחרת. צדקת, אנחנו אכזבה. אחרי החדשות. I'm quite scared for my life here. I don't think I can survive much longer in the camp. This is because you are a legend. You kill Nazi. I can smell death in the air. You shaking things up too much around here, Nazi slayer. קרטגו, סדרה חדשה, ראשון ורביעי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. שלישי בזמן אמת, זה היה אירוע שזיעזע את המדינה. לוחמי הגדוד החרדי נצח יהודה תיעדו את עצמם מתעללים בעצירים פלסטינים. אחריו הגיעו עשרות תקריות נוספות. עכשיו הלוחמים מתייצבים לראשונה מול מצלמות זמן אמת. ואז זה מתעורר, הכל עולה למעלה. הרבה עולה. אתה מתבייש ממה שעשית? זמן אמת, שלישי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס, היישומון החדש לטלוויזיות חכמות. משחקי הכיס בחסות שקשוק הטונה עם טונה של טעם. זה טונה סטארקיס, סטנדרט של איכות כבר 80 שנה. זה פלא. היוגורט הראשון שלי בתוספת סידן וויטמין D. אתם לא צריכים סף בנק. בנק יהב מציע הלוואות עד 15 שנים בהחזרים חודשיים נוחים. בנק יהב. חלית, נפצעת, המומחים שלנו רואים אותך. חזרנו, ואנחנו לצד שצפוי להעלות את מחירי השכירות בישראל עוד יותר. בחודש הבא תעלה תקרת הפטור ממס על השכרת דירה. בשורה התחתונה, בעלי הדירות יוכלו לבקש יותר כסף, בלי להתחלק ברווח עם רשות המיסים. גילי מליניצקי, כתבתנו, שלום. שלום ליאל. אז תקרת הפטור ממס הולכת לעלות אלה ככה מילים נורא בומבסטיות. מה המשמעות בתכלס? אז זה בעצם תהליך שחוזר על עצמו כל שנה. אנחנו רואים את משרד האוצר מעדכן את מדרגת הפטור ממס בהתאם לכל מיני פרמטרים פוליטיים, שאחד מהם זה, או הבולט שבהם זה מדד המחירים לצרכן, שמתחילת השנה טיפס ב5%, ובהתאם אנחנו נראה גם את התקרת פטור ממס הכנסה מטפסת לה מ-5,000. אז אם היום נגיד זהו, אז אם היום אפשר להשכיר דירה ב-5,000 שקל בלי להתחלק בכסף עם המדינה, בכמה אפשר יהיה להשכיר? אז באמת התקרה עולה מ-5,196 ל-5,500. זה אומר שכל מי שהיום היה בטווחים של 5,100 ונהנה מהפטור, יוכל לטפס מבלי להיות מחויב במס, גם לאזור ה-5,400, וזה באמת החשש שאנחנו מדברים עליו. כן, אנחנו באמת רואות הרבה פעמים בעלי דירות שמשאירים, מזכירים את הדירה בדיוק בתקרת הפטור. נכון. וזה באמת מגיע אחרי הנתונים שראינו עכשיו ונראה עוד רגע, ש
הריבית גם ככה משכה בחודשים האחרונים והעלתה ויקרה מאוד את מחירי הסחירות בצורה חריגה, וגם הנתונים שמדווחים בלמ"ס הם לא בדיוק הנתונים שאנחנו שומעים מהשטח. הערכות הן שהמהלך הזה יאפשר לכל מי שמזכיר דירות בטווחים של 5,100, שזה הדירות ברמת גן, גבעתיים, ואולי גם הדירות הגדולות בפריפריה, להקפיץ למעלה את המחיר יותר לאזור של 5,500 ועדיין לשמור על הפטור. גילי מליניצקי, כתבתנו, את עוקבת בשבילנו ומעדכנת על הנושא הרגיש הזה. תודה. תודה לך. עכשיו אנחנו לעוקץ המוניות בנתב"ג. הרבה מאוד פעמים דיברנו כאן על הקושי האדיר לתפוס מונית בשדה, על הסכומים המופרכים שנהגי מוניות גובים מנוסעים, גם ישראלים, בטח ובטח תיירים. הנה תזכורת קטנה. הגיעו להם כמה נהגים, נתנו להם כל מיני הצעות מחיר. אחד מהם הציע להם ב-250 שקלים, אבל שהוא לא יכול לקחת את זה באשראי, כי יש לו בעיה עם המונה, ולכן זה רק מזומן. אז עכשיו מסתמן שיש אולי לכל הבלגן הזה סוף. כתבנו שרוני דן, אתה עם הפרטים. כן, ליאל, אולי קודם כל, כי צריך לזכור שבנתב"ג אנחנו כבר נמצאים במציאות שבה 5 שנים אין למעשה חברת מוניות, נאמר שהיא זכיין, שאמורה לעמוד ברגולציות מסוימות, ובעצם אחת החוויות הראשונות שרואים היום תיירים וישראלים כשהם נכנסים לאולם בית הנתיבות, אזור הנחיתות, זה כל מיני אנשים שמתקרבים אליהם ולוחשים להם באוזן, צריך מונית, צריך הסעה, אגב חלקם אפילו לא בעלי מוניות, אלא כל מיני נהגים שפשוט מסתובבים שם. ברשות שדות התעופה החליטו לעשות לזה סוף, כבר יש הרבה מאוד זמן דיבורים על הדבר הזה, ראינו את זה גם אצלך עכשיו, הרבה מאוד תיירים שמגיעים ופשוט עושקים אותם, סופי שבוע שגם אין תחבורה ציבורית, אין רכבות, אין אוטובוסים, ולכן בעצם יקרו 3 דברים, המכרז יצא בימים הקרובים לתחנה די גדולה, מעל 100 מוניות, שתתחייב גם לפתוח אפליקציה עם שירות לקוחות, כמובן גם באנגלית, כדי שיהיה כל הזמן מענה וגם יכולת לבדוק את התעריפים, יהיה אישור לנסוע במונה בלבד, אפשר יהיה גם לסכם על דברים אחרים, אבל זה יהיה הדיפולט מונה. היום אנחנו יודעים שבמציאות שבה מגיעים הרבה פעמים ישראלים ותיירים, מתחילים להתווכח איתם ולהתמקח איתם, אז גם הדבר הזה ייפסק. צריך לזכור, 40% ממי שמגיעים לישראל מגיעים במוניות הביתה, כלומר הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי, 1,700,000 נסיעות מונית בשנה אחת בנתב"ג. השאיפה והתקווה ליאל זה שעכשיו יהיה סדר בבלגן, אבל אנחנו כמובן נצטרך להמשיך ולעקוב ולראות שאכן הדברים יותר מדי פעמים היינו בסרטים דומים. שרון עידן, כתבנו, הרבה מאוד הבטחות מהסוג הזה בעבר. אתה עוקב, ממשיך לעדכן אותנו כל הזמן. תודה רבה. תודה לך. ואיתנו בעניין הזה נהג המונית תומר יחזקאל, מאיגוד נהגי המוניות. שלום תומר. שלום ליאל, חג שמח. חג שמח. מה דעתך תומר? נמצא פתרון לבלגן הפעם? אני חושב שלא נמצא פתרון לבעיה. הפתרון לבעיה נמצא בתעריפים ובתקורות. הרי להזכירך, ברפורמה האחרונה הורדו המחירים בנסיעות מחוץ לעיר ב-40%, כאשר כל התקורות, כולל שכר העבודה במשק עלה, לנהגי המוניות, השכר העבודה ירד. אתה אומר תקורות, אתה מתכוון בתכלס לדלק בעיקר. אני מניחה לדלק, לביטוחי הרכב, לא רק דלק, גם הביטוחים, רכישת רכבים, מוסכים, אפילו אוכל בחוץ, הכל עלה. ושכר נהגי המוניות ירד ב-40% בנסיעות מחוץ לעיר. זאת אומרת ששורש הבעיה הוא התמחור. אם התמחור היה הוגן, היום אגב אנחנו מסיעים לפי מחירונים של 2016. זאת אומרת שאנחנו בפער של 6 שנים אחורה מבחינת התשלום. עכשיו משרד התחבורה ערך את הפיילוט החדש עם המונים והבטיח שיבדקו את המחירים ויתקנו. אז בין ההבטחות של משרד התחבורה לבין מה שקורה בפועל, יש לנו פערי שכר מאוד מאוד גדולים. אז תראה, תומר, התעריפים, אתה אומר, לא מספיקים. באה המדינה ואומרת שהיא תסבסד חלק מהעבודה של מי שיזכה במכרז הזה, 6.5 מיליון שקל בשנה. זה לא מעט. נכון, אבל הסבסוד הוא לא לנהגים. הסבסוד יהיה לחברה שמפעילה את האפליקציה שתגבה גם כסף מהנהגים. זאת אומרת שבנוסף לתעריפים הנמוכים, נצטרך לשלם גם עוד איזשהו קופון לחברת האפליקציה שתפעיל את שתקבל את המכרז. זאת אומרת, זה מקרה מצב אבסורדי, שבמקום שיגדל לנו את שכר הרווח יגדל, הוא קטן בעצם. עכשיו, זה לא יקרה, נהגים לא יסיעו וגם ישלמו. אז מי שחושב ככה הוא מאוד מאוד נאיבי. הפתרון הוא אחד, להעלות את התעריפים חזרה.
שמשרד התחבורה ורשות שדות התעופה יטפלו בנהגים החפרים שנמצאים שם בשדה התעופה. הם מכירים אותם, הם יודעים אותם. אני יכול לשבת שם ולזהות לך לפחות 20 מהם שמגיעים מדי יום לשם, ומתחת לאף של השוטרים ושל הפקחים עושים את מה שהם עושים. עכשיו, שרון עידן ציין לבד שיש 1.7 מיליון נוסעים בשנה. זאת אומרת, כמה מהם נגזלים? הרי זה פרומיל ואלפית. זאת אומרת שהשירות, אם המחירים האלה עדיין ניתן שירות טוב ושירות איכותי, יתקנו את התעריפים, השירות והתדירות של הנהגים שמגיעה לשדה התעופה היא תגדל, השירות יהיה יותר טוב, הנהגים יהיו מרוצים וגם הנוסעים. אני רק אסבר לך את האוזן בעוד נתון אחד פשוט. אם את היום תיסעי לשדה התעופה והמעסיק יחליט שהוא מסבסד לך את זה עם הרכב שלך, את תקבלי 3.84 שקלים לקילומטר. אני מקבל 1.74 שקל ליאל. 1.74 שקל שמהם אני אמור להתפרנס. תביני, זה הפרנסה שלי, ויש פה פער של כמעט 2.7 שקלים לטובת מישהו שכיר. זה אומר, נתון אבסורדי, שאין לו היגיון. איגוד נהגי המוניות. טוב, נראה אם תהיינה חברות שתיגשנה למכרז הזה. ככה אולי נצליח להבין, משתלם או לא משתלם. תודה רבה שהיית איתנו, חג שמח. רגע, רק עוד מילה אחת, עוד מילה אחת יש לי לומר. התגייסה לטובת הענף, לטובת נהגי המוניות, איידי מוזס, שהיא לוביסטית חברתית, והתחילה פעילות בכנסת, התחילה להציף באמת את הבעיות העמוקות האלה של הענף. תומר יחזקאל, תודה רבה, אנחנו מברכים על הפעילות שלכם ונאחל לכם בהצלחה, תודה. אוקיי, תודה רבה ליאל, ביי ביי. נשארים בעולם הרכב, משבר שבבים עולמי, עליית מחירי תובלה ימית, המחסור בחומרי גלם, כל אלה הביאו להתייקרות בשוק המכוניות. אבל האם 2023 שבפתח תביא את ההיפוך מגמה? איתנו סגיב מגר, מנכ"ל טרייד מוביל, מה שלומך? היי ליאל, מה שלומך? נהדר. אז תגיד, סגיב, ראינו את המחירים מזנקים. מבצע סוף שנה לא ראינו אלא התייקרויות של סוף שנה. מה יהיה בשנה הבאה? שאלת השאלות, כמובן. אני מעריך ששנה הבאה תהיה מורכבת. השנה הזו התחילה בביקושי C, במחירים מאוד מאוד גבוהים. אני חושב שכבר ברבעון האחרון של השנה, החל מספטמבר-אוקטובר, כן, אנחנו עדים כבר להתמתנות. אבל הכל באמת תלוי במלאי של כלי הרכב החדשים שיהיו אצל היבואנים, שזה בעצם השליך על הכל. אני חושב שמשהו שגם צריך לקחת בחשבון זה עליות הריבית. והחשש ממיתון, שזה בהחלט גורם לסנטימנט שלילי בקרב הצרכנים. מה זה אומר סנטימנט שלילי? זה אומר שאתם בתכלס רואים אנשים כבר מאססים לפני שהם קונים, פחות אנשים שמגיעים לקנות? אני חושב שחד משמעית רואים שיש בעצם גם שינוי בסוג המוצר שמחפשים. היום הלחצים הם הרבה יותר גדולים על כלי רכב של עד 60,000 שקלים. אנשים היום חושבים קצת יותר לפני שהם מוציאים את הכספים, זה בהחלט משהו שרואים ומרגישים אותו, ואני חושב שהמצב הזה רק ילך ויחמיר, בעיקר לאור הצפי לבניית מלאים בקרב היבואנים, אני אומר שבהחלט זה יכול לייצר מצב שהשוק קצת יתחיל להתאזן ולחזור למחירים שפויים יותר. צפי לבניית מלאים זה אומר מה? זה אומר שהקושי בשינוע של רכבים הולך ונפטר, שמשבר השבבים לאט לאט מתחיל להירגע ואתם מקבלים יותר מכוניות ונגיע לסיטואציה שההיצע אולי יגבר על הביקוש? עקרונית, שבעצם יבואני הרכב יצליחו לעמוד בקווטות שהם מבקשים מיצרני הרכב, שישחררו לפה יותר כלי רכב, זה דברים ש... אני חושב שבסוף המדד הוא שאת מגיעה ליבואן רכב, את יכולה בעצם לקבל תאריך הספקה לרכב. היום, במהלך השנה הזו, זה לא היה טריוויאלי לחלוטין. יכולת להגיע ליבואנים ולא היית מקבלת אפילו צפי, או אפילו יכולת לפתוח הזמנה לרכב. אז זה בשוק של המכוניות החדשות, שאתה אומר ככה, אני לא מתנבא, אני לא מתחייב, אבל יש סיכוי שנתחיל לראות את המחירים יורדים. מה עם השוק של המשומשות, שאנחנו רואים, נגיד, בארצות הברית כבר ממש מתחיל להתרסק? אז בארצות הברית זה באמת רואים שאומנם שוק שונה לחלוטין מישראל, גם בהיקפים שלו, גם במורכבות שלו וכולי, אבל שם בעצם, מה שבעצם ראינו זה שלושה אלמנטים מרכזיים שהשפיעו על ירידת המחירים. העלאת הריבית האגרסיבית שעשו שם, בעצם המיתון שכבר בעצם רואים אותו ומרגישים אותו במדינה, והדבר האחרון באמת שבאמת ליצרני הרכב המקומיים היה הרבה יותר, כלי רכב הרבה יותר מלאים למכור. ושלושת הדברים האלה ביחד גרמו באמת לירידת מחירים משמעותית. אנחנו מדברים משהו כמו 16% בין שנה לשנה, זאת אומרת, באמת ירידה משמעותית. אצלנו זה קורה קצת יותר לאט ובעוצמות יותר נמוכות. אני חושב שמה שהיום, המצב בשוק היום הוא אבסורדי, ממגוון בחינות.
לצורך העניין, היום כשמנסים לרכוש רכב, גם אנחנו כחברה מסחרית, כן. כשאנחנו מנסים לרכוש רכב מאדם פרטי, האנשים הפרטיים עדיין חיים במקום שבאמת הם לא, הם מחזיקים מחיר מאוד מאוד גבוה, קשה מאוד לעשות את המסע ומתן, והמצב האבסורדי, בלי קשר לזה, באמת אני לא מנסה לשווק חלילה חברות סחר וכולי, אבל אפשר למצוא מחירים הרבה יותר טובים, אצל שחקני רכב, מאשר אצל אנשים פרטיים. סגיב מגר. תלכי לדבר עם בן אדם פרטי. מנכ"ל טרייד מוביל, נגיד, נראה לי שמה שאתה אומר זה שבכל מקרה גם בתחום הרכב כדאי לעשות סקר שוק. חד משמעי, ולא לפחד לעשות סקר מקיף. ואני מעריך ש-2023 תהיה שונה ומורכבת, היא עדיין לא צפויה, אבל אני מאמין שכן יהיה שינוי במחירים. תודה רבה שהיית איתנו, חג שמח. תודה, חג שמח. כרגע זה אולי לא נראה ככה, אבל בקרוב יהיה כאן חורף, ועם החורף בישראל באות גם ההצפות. כבר אתמול, עם הגשם הקליל שירד, קיבלנו תזכורת למה שקורה כל שנה, כשהכבישים, המדרכות והחניונים מתמלאים מים, ומשום מה, בחודשי הקיץ הארוכים, כמעט ולא עושים כאן כלום כדי לתקן את המצב, על הנזקים והסיבות בכתבה שהכנו. לפחות על הנייר, החורף התחיל רשמית אתמול, 21 בדצמבר. אבל קשה מאוד לקרוא למה שאנחנו רואים בחוץ חורף, בקושי סתיו. ובכל זאת, 2.5 הטיפות שירדו כאן אתמול, הספיקו כדי להחזיר לחיים שלנו את המראות המוכרים האלה. כן, ככה זה נראה אתמול באזור הצפון. אלה עדיין תמונות טובות יחסית, אבל מי שחי כאן ממש לא מופתע. אתם הרי זוכרים מה קורה בנהריה כשהגעתון עולה על גדותיו. הרחובות מוצפים, עסקים נהרסים עד היסוד, והנזק נאמד במיליונים רבים. כולנו יודעים גם איך נראים הבתים בחדרה כשיורד גשם ליותר מ-10 דקות. זה משהו שחזר על עצמו כבר בפעם השלישית. הרחוב מוצף כולו, נזקים. ילדים מפוחדים, אי אפשר לצאת מהבית, אין חשמל. פשוט סוג של טראומה. וכשאירוע כזה קורה שוב ושוב ושוב, לכו תמצאו חברה שתהיה מוכנה לבטח את הרכוש שלכם, כשהיא יודעת כמעט בוודאות שתצטרך לשלם לכם והרבה. נזקי הטבע בעולם גורמים לעליית מחירי הביטוח. אנחנו רואים שחברות הביטוח כאן בארץ כבר דרשו עלייה של יותר מ10% במקרה נזק רעידת אדמה ונזקי טבע. אנחנו נמשיך לראות את העלייה הזאת גם ב-2023, ככל בנזקי הטבע בעולם ימשיכו לפעול. במשך עשרות שנים המדינה הקימה שוב ושוב ועדות שינסו להבין למה זה קורה. הן כתבו עוד ועוד דוחות על ההזנחה של תחום הניקוז. גם מבקר המדינה חיבר כמה וכמה כאלה, אחד מהם רק לפני שנה, אבל בתכלס שום דבר לא השתנה. אנחנו רואים נזק ברכוש ובחיי אדם. למעשה אנחנו חווים חורף קצר הרבה יותר, אבל חמור מכך, עם אירועי גשם מאוד מאוד קיצוניים, על פני זמן מאוד קצר. ולמעשה אני אגיד שהערים שלנו במדינת ישראל כולה לא ערוכה למשבר ולא ערוכה לשיטפונות האלה. וכשזה המצב, השיטפון הבא ואיתו נזקים של עשרות מיליונים במקרה הטוב, הם כנראה רק עניין של זמן. עכשיו אנחנו לניו יורק, שם נערכים לחג המולד. מיכל רשף כתבתנו, לא סתם חג מולד מן המניין, אחד שאמור להיות שמח במיוחד או משהו כזה? כן, מצב רוח טוב עושה רושם שיהיה שם. כן, ניו יורק בעצם בשבוע הבא הולכת לפתוח את החנות הראשונה למכירת קנאביס באופן חוקי. זה איזשהו מהלך שהיה בקנה כבר כמה שנים, כלומר ב-2019 הם הפכו שימוש בקנאביס, לא למטרות רפואיות, אלא למטרות הנאה, לשימוש עצמי, הם עשו בעצם אי הפללה של זה, ועכשיו, אחרי הרבה מאוד זמן של, את יודעת, רגולציות וכל מיני תקנות למי יכול לקבל רישיונות ומי לא, עכשיו הם סוף סוף מצליחים לפתוח את החנות. אז תכלס הם הופכים פשוט לאמסטרדם החדשה או משהו כזה. בדיוק, זה הכיוון כנראה. יש שם שוק שיכול להיות פוטנציאלית שוק מאוד מאוד רווחי. ומה שבניו יורק עושים זה שהם נתנו כבר מבעוד מועד רישיונות ל-36 ארגונים, שהם ארגונים שבמרביתם ארגונים לא מטרות רווח, שמעסיקים גם אסירים לשעבר, אנשים שנפגעו מכל מיני מאלימות משטרתית שקשורה בענייני סמים, והם בעצם, אותם אנשים יפעלו בחנויות האלה, והרווחים של החנויות האלה יעברו לשיקום הקהילה, לכל מיני יוזמות חינוכיות, כך שהם מנסים ככה גם להרוויח וגם לצאת, נקרא לזה, לצאת טובים. תראי, אנחנו יודעות שאמסטרדם חוגגת על זה, היא הפכה להיות שם קוד למדינה שיש בה סמים קלים בשימוש שהוא מותר, והפכה להיות בירת תיירות בתחום הזה. הניו יורקים מוכנים לאפשרות שזה יקרה להם?
תראי, נראה לי שניו יורק לא צריכה את הקנאביס בשביל התיירים, אבל מה שהם כן רוצים זה להרוויח, לקחת בעצם את הנתח של השוק הלא חוקי, שכרגע מגלגל 2 מיליארד דולר, שני מיליארד דולר מדי שנה במחירות לא חוקיות של קנאביס, אז הם רוצים לקחת את השוק הזה ולהעביר אותו לרווחתם, ולעשות עם זה גם דברים טובים לקהילה. הנה הצעד הראשון. אם כבר זה קורה, אולי יצא מזה משהו טוב. אולי. מיכל רשף כתבתנו, תודה רבה. תודה. עניין אחר עכשיו, מתעוררים בכל בוקר בבאסה, אתם מסתבר לא לבד. סקר בינלאומי חדש מגלה ש-46% מהעובדים לא היו ממליצים לאנשים אחרים, צעירים שרק מתחילים את דרכם המקצועית להיכנס לתחום שלהם. כמעט מחצית מהעובדים. אם זה לא מספיק, שימו לב לעוד שני נתונים. 61% מהעובדים הולכים לעבודה רק בשביל המשכורת, 74% ימליצו לילדים שלהם לעבוד במקצוע שנותן להם משמעות גם על חשבון השכר. לא בטוח איך זה עובד יחד. שלום לליאת בן תורה שושן, מנהלת קריירה ב-All Jobs. היי, שלום. תגידי ליאת, איך הגענו עד הלום? מה מביא אנשים להגיע לסיטואציה שבה הם מוצאים את עצמם במקצוע שהם מתעוררים בבוקר עצובים? זו שאלה נהדרת, וצריך ללכת לתחילת הדרך, לצומת העיקרית הראשונה שבה אנחנו נאלצים לבחור מה התפקיד שאנחנו רוצים לעשות. לרוב זה יהיה לפני הלימודים או אחרי הלימודים אצלנו במדינה, לרוב אחרי השירות הצבאי, ולצערי לא ניתן מספיק פוקוס בשלב הזה ביחס למה אני רוצה לעשות. מדובר גם כשאני שואלת במחלקת ניהול קריירה, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אנשים אגב, בכל מיני שלבים לאורך הקריירה שלהם, זו שאלה מאוד מאוד גדולה ולא פשוטה. בנו, כשאנחנו חושבים על מה אנחנו רוצים לעשות, שנהיה גדולים, אז אנחנו, החשיפה שלנו היא חלקית. אנחנו נראה דברים ששמענו, שהכרנו, אבל לצערי לא נותנים מספיק פוקוס ביחס לאיזה תפקיד אני רוצה לעשות שנהיה גדול. יש משהו, יש עוד משהו, ליאת, ששמתי לב אליו, וזה שאנשים אולי לפעמים בוחרים לפי תחום העניין שלהם. אומרים, אני אלך ללמוד משהו שנורא מסקרן אותי, אבל הם לא בהכרח מבינים איך נראה היום-יום של מי שעוסק במקצוע. נגיד, אולי סדרות בית משפט נראות להן מרתקות, אבל הם בכלל לא אוהבים לעבוד בחוץ ולהסתובב בשמש, והרעיון של לשבת במשרד סגור לא באמת מתאים להם. בדיוק, ואנשים גם לא עושים מספיק מחקר, ולפעמים הם מגלים את זה בתוך התפקיד הראשון, או כבר 3 שנים לתואר, אני יכולה לעשות תואר במשפטים ולהגיד, עכשיו אני צריכה לעשות הסבה, השקעתי כל כך הרבה משאבים, ולא מעט אנשים נמצאים בתפקיד שהם לא מאוד צבעי רצון. צריך לקחת בחשבון גם שיש לנו את אפקט, מה שנקרא הפומו, אנחנו תמיד חושבים שיש לנו הזדמנות טובה יותר, והדשא של השכן הוא ירוק יותר, שלא נדבר על זה שבתקופת הקורונה לא מעט יצאו לחלט, ובתוך תהליך הפיטורים הרבה ירדו מהגלגל המערבי הזה שאנחנו עובדים בו כל הזמן, ורגע התחילו להסתכל על העבודה שלהם. והכי קל לנו כמחפשי עבודה, גם אם אנחנו נמצאים במקום שהוא לא מספיק טוב לנו, לייעץ לחברים שלנו, לילדים שלנו. ואני חושבת שהטיפ הכי טוב זה באמת, כשאתם נמצאים בצומת הכל כך משמעותית הזאת, של מה אני רוצה להיות שאני אהיה גדולה, תעשו בדיקה. הרשת מספקת היום אין ספור מידע. גם בתוך All Jobs יש אינדקס שמספק פירוט על התפקיד ורמות שכר. עכשיו בעוד 5 שנים. אנחנו צריכים לקחת את מכלול הפרמטרים, ובאמת גם את הדברים שאנחנו אוהבים לעשות, והשוק היום מציע אין ספור אפשרויות, ובדיוק בנקודה הזאת אנחנו צריכים לעשות את החישובים הנכונים, כדי להיות שבעי רצון לאורך הדרך. אגב, במחקר שעשינו ב-All Jobs, את נראית לי כמו אישה שמתעוררת שמחה לעבודה. מנהלת הקריירה ב-All Jobs. נאחל לך שרק ימשיך ככה. תודה רבה. תודה לכולם. וברשותכם קצת הוליווד עכשיו, אנחנו עם עסקת הענק של ג'וסטין ביבר, שמוכר את הזכויות לשירים שלו בלא פחות מ-200 מיליון דולר. שלום לאורך התרבות של כאן דיגיטל, אלון פרוכטר. היי ליאל. תגיד אלון, מה גורם לביבר למכור את הזכויות לשירים? מה, חסר לו כסף? אז זהו, אני לא חושב שחסר לו כסף במיוחד, בכל זאת הונו מוערך ב-285 מיליון דולר, לפי הערכות של פורבס. הוא הולך להכפיל אותו, זה יפה. כן, לפי הערכות הוא הולך לקבל על העסקה הזאת, שהוא הולך לחתום עם חברת היפנוסיס סונג מנג'מנט, חברה קרן בריטית שכבר מחזיקה בקטלוג המוזיקלי של ג'סטין טימברלייק ושל ליאונרד כהן המנוח. הוא הולך לקבל עליה ככה לפי הדיווחים 200 מיליון דולר. עכשיו, למה הוא הולך לעשות את זה? בדרך כלל אנשים מבוגרים יותר ממנו עושים את זה. תכף נוכל לראות את הרשימה. אפילו נפנה אליה. אם אנחנו רוצים כבר עכשיו ברוס ספרינגסטין.
הגיע, עשה את המחירה הזאת לפני שנה, 500 מיליון דולר לסוני מיוזיק. בוב דילן מחר ב-300 מיליון דולר, גם כן לסוני מיוזיק את הקטלוג שלו. סטינג עשה את זה באותו סכום, וגם דיוויד בוי ב-250 מיליון דולר עבור וורנר מיוזיק. אז ביבר קופץ על העגלה הדי טרנדית הזאת, אבל כמו שאתה אומר, הוא עושה את זה בגיל צעיר, אלה כבר חצי קריירה לפחות מאחוריהם. אפשר לתת לך שתי פרשנויות. אחת זה כמובן בשביל הכסף, כי הוא קיבל על זה הרבה מאוד תמלוגים לכל החיים. בעצם המוזיקה שלו כולה, כל ששת האלבומים והסינגלים, וגם דברים שלא שוחררו יהיו זמינים בפלטפורמות דיגיטליות למיניהן, וגם מבחינה רוחנית, אם נקרא לזה ככה, השירים יקבלו חיי נצח, גם אחרי שלא נדע, כשהוא לא יהיה פה. זאת אומרת שזה עסקה לכל החיים. אלון פוכטר, עורך התרבות של כאן חדשות בדיגיטל, תודה רבה. תודה ליאל. נצא עכשיו להפסקה האחרונה, ואחריה כבישי הדמים בדרום. המיזם שמנסה לצמצם את תאונות הדרכים בנגב. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אני נינה. את לא. אני נינה. סיימת? כן. רוצה לראות את זה, סדרה? מה זה? זה חיה? אופה, אופה. תגידי, ליזה, מצחיק אותך? כן! בסלמתי. אחרי שתמשיכו לעבוד. למען עתיד לקוחותינו. ספינינג טופ, טר טר טר, חנוכה איזה גוד הולידי, חנוכה איזה גוד הולידי. Spinning top, tell, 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 please tell, tell, so and so. הערב, אחרי החדשות, זהו זה, של חנוכה. Tell, tell, so. זה קרה באחד הערבים בשער שכם, היו מהומות במהלך חודש רמדאן האחרון. ניגשים אליי שני צעירים, ואני מזהה אחד מהם כמי שלמד איתי בבית הספר, ואומר לי שתדע, אתה בסופו של דבר עובד עם האויב. ואתה בסך הכל מנסה להגיד להם, לא, אני לא עובד עם האויב. כאן חדשות הוא גוף מאוד מגוון. העובדה שאתה לא מקוטלג לפי החברה שממנה אתה מגיע, פשוט עיתונאי. וזה הדבר הכי חשוב. כאן חדשות, רק העובדות מדברות. משחקי הכיס בחסות. יש ביטוח רכב, ויש ביטוח רכב של ליברה. ליברה, ככה משנים סדרי ביטוח. שומעים? מכשיר שמיעה נסתר, בעל בינה מלאכותית. מדטון הדים. סלט טונה עם טונה של טעם, זה טונה סטארקיס. סטנדרט של איכות כבר 80 שנה. 3, 2, 1, נגמרו השיניים? הגיע הזמן לדוקטור בלן. ארומות והתאמה אישית אגב. אמפליפון אונליין, חיבור למכשירי שמיעה מרחוק, אבחון תקלות מרחוק וכיוונון מרחוק. חזרנו, ואת הדקות הבאות אנחנו רוצים להקדיש לכבישי הדמים בדרום. רק לפני יומיים נהרג הלל בן ה9 בזמן שרכב על הקורקינט שלו בערד, ולמרבה הצער הוא לא היחיד. הכבישים בדרום הפכו כבר מזמן למערב פרוע. עכשיו קבוצת תושבים מהאזור מנסה לשנות את התמונה. הכתבה של עודד הרוש. הגיע נהג רכב מהפזורה הבדואית, יצא מהכפר לכיוון הצומת. רואים בבירור שיש שלט של מתן זכות קדימה. הוא נכנס לצומת, יואל מגיע על כביש 25 לכיוון באר שבע, והנהג לא משאיר לו שום ברירה, שום אפשרות לבלום, לחמוק, פשוט נכנס בו. יואל, זה נשמה ענקית שירדה לעולם. והיו רק זרועות של נתינה, חסד ואהבה. לפני כשבועיים איבדה אפרת סוויסה את בעלה יואל, מתנדב בייחוד הצלה, בתאונת דרכים בכביש באר שבע דימונה. אם היה מקרה שהוא התעכב ויצא לחסד, והוא התעכב הרבה זמן, יואל היה עם חוש הומור מפותח, והוא היה נכנס הביתה ומסתכל עליי בעיניים ואומר לי, שלושת רבעי שלך, היתר שלי. אם
הפנים של יואל, עם הברק בעיניים שהוא חסר ממעשה חסד, הייתי מסתכלת ואומרת לבורא עולם, תודה. תודה שהדבר העיקרי שמעניין את בעלי זה חסד. בעלי לא התעסק בשום דבר אחר. על פי החשד, הנהג הפוגע, צעיר כבן 30 מהפזורה, לא ציית לתמרור המורה על מתן זכות קדימה, ופגע ישירות ביואל. אני בבאר שבע, בעבודה, מקבל טלפון מראש סניף באר שבע. התקשר אליי, אומר לי, אופנוע 1191, של מי הוא? אומר לו, שלנו, של דימונה, מה קרה? אמר לי, תאונה קשה בכניסה לדימונה. דימונה בכניסה לעיר, תאונה דרכים, תאונה קשה. אתה יודע איזה כניסה מדובר? יש תאונה קשה, זה מחלף שרה לכיוון הבית הלול, לכביש 25. אני מגיע למקום, אני רואה את האופנוע שכוב על הצד, מפורק. יואל כבר בתוך האמבולנס. אני רץ לאמבולנס, הנהג אומר לי, סגור את הדלתות, נוסעים עכשיו. מוריד את הקסדה ועוזר לצוות במה שעושים. באותם רגעים נלחמים על חייו. אנחנו מגיעים לבית החולים, לחדר הטראומה, ואז הרופא מסתכל עלינו, מסתכל עליו, הוא כבר יודע. למעשה, גם אנחנו כבר יודעים, אבל זה קשה, זה אח. והוא אומר, אני מצטער. על פי דוח מבקר המדינה, המגזר הבדואי מעורב ב-61% מכלל תאונות הדרכים בנגב, על אף שהם מהווים רק עשירית מכלל הנהגים בדרום. سرعة هكينين هي مشكلتنا احنا ما بعرف ليه المجتمع البدوي احنا فكريا احنا دائما احنا ناس احنا انا لما اكون متعصب كيف بدي اسوق امالي فاحنا אמין צרעיה הוא מנהל תוכנית אור ירוק בחברה הבדואית. לתפקיד זה הגיע כי חווה על בשרו את השלכות ההתנהגות בכבישים. הגעתי לאור ירוק אחרי תאונה אישית שאני עברתי. הייתי בלי חגורה, אני ועוד אחד בספסל האחורי, שעפנו בזמן התאונה והוא מת. ואני נפצעתי אפילו יותר מקשה לאנוש. כיף נקטע מרמושה? ركب ماشي عملنا خريطنا زوت خريا كيف شعبرتي بزي خلاتي شو צריך لا لا ليوت شينوي ما لدهت خاصي باش الخبره بدويت مهوربت كل كخ הרבה بتونات الدرخين بالنقب لقيت ام ندبر على تونات خصير بحفره بدويت از زد تونات دريسوت يالاديم كتانين شي كوري بخصير البيت על פי אור ירוק, למעלה מ-70% מכלל ההרוגים בתאונות החצר בגילאי 0 עד 4 הם מהמגזר הבדואי. זה קשור גם בתרבות, ואנחנו צריכים לשנות את הצד הזה מבחינת התרבות שלנו, של להתנהג בצורה חוקית יותר. עד השנים האחרונות ועד אולי עד היום שהמשפחות שגרים בחוץ וכבר לא מוכר, עדיין זה מקובל לנהוג בלי רישיון נהיגה של ילד. אבל בפועל, הנסיעה ללא רישיון נהיגה אינה נחלתם רק של הדור הצעיר, זה שמתחת לגיל 18, ואינה מתרחשת רק בתוך שטחי הפזורה. בחודש יולי השנה, נהג מהפזורה בגיל 24, ללא רישיון נהיגה, נסע במהירות מופרזת בכביש 6. כתוצאה מכך, איבד שליטה ועבר לנתיב הנגדי. שם התנגש חזיתית ברכב בו נסעו שני מנהלים בכירים בחיל, ענת טל קטלב וניצן משה, שנהרגו במקום. זה קורה כי עדיין זה סוגיה תרבותית. הם אומרים כביכול שהוא נוסע, הוא לא נוסע בכביש, הוא נוסע בשטח, הוא נוסע בתוך הכפר. וזה אף פעם לא זולג מתוך הכפר לכביש? זה זולג, זה בטח שזולג. היה גם מקרה שילדים מאוד קטנים, בני 5 ו-4 על טרקטורון, נסעו על הכביש. יש פה סוגיה תרבותית, אבל גם אני חושב שצריך גם להחמיר את העונשים. כל הסניף שלו היום, כל הסניף שלו.
למה יואל היה עונה לי? כעת נשאר רק לקוות שהממשלה החדשה תיקח את המלחמה בתאונות הדרכים בנגב כמשימה לאומית, כדי שמחזות קשים כמו אלה לא יחזרו על עצמם. אנחנו סיימנו. את כל הכתבות והמשדרים שלנו אפשר למצוא ביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות, בעמוד היוטיוב של כאן חדשות, ביישומון של כאן. מיד אחרינו מהדורת חמש עם סולימן מסועדה. שיהיה לכם המשך ערב טוב, שבת שלום, חג שמח.